זה יחזור לכם עוד רגע. מה רשום פה? תתפקסי מצלם. תתפקסי, את יכולה. בואו נצלם את זה עם האייפון ואז אני אראה לכם את זה. יואו, איך בא לי עכשיו פתאום גלידה? וואו, אני הולך לקנות גלידה. ייי. אוקיי, אז אתגר הפליי. אוקיי, אז יש לי פה את שלגון הפליי, כזה ארטיק של יוטיוברים, שאחרי שאני אוכל אותו יהיה אתגר על המקל, שאני אצטרך לעשות אותו ולהעלות אותו ליוטיוב. אז הנה אני עושה את זה. ייפתח. אוקיי, וואו. וואי, זה מריח ממש טוב. אוקיי. יש את הפליי הזה של היוטיוב, זה דווקא די נראה יפה. לא רע. לא נראה לי שצריך ספיד מוד שאני גומר את זה כמה BC. אני כבר, תעשו לייק לסרטון, סבבה? אני פה דקה, כן? חכו רגע. אני כבר מתחיל לראות את האתגר, אבל אני אתעלם ממה שכתוב עכשיו. כן. זה סתם יהרוס לי? די. נשאר רק הפליי. וואו! הכל נכנס לי לגרון בבת אחת. פיניטו! אוקיי, אז האתגר שלי הוא של ספייסי קראפ, וכתוב, הפכו שאלה משיעורי הבית שלכם לשיר. אוקיי, דווקא זה לא נדיר ספייסי קראפ, אהבתי. אני עכשיו אראה לכם את זה בכזה, you know, ככה קצת שיעורי בית ואני מיד חוזר ביי. אוקיי, אז הבאתי מחברת מתמטיקה ועוד איזה מחברת. בואו נראה מה יש לי. אוקיי, יש לי אחד. מאסטרו? נקודות הפונקציה של הפונקציה עם ציר x, אלו נקודות בהם הפונקציה ה-y שווה ל-0 ואלו נקודות ה-y שווה ל-0. שווה 4 פחות 2x, 2x שווה 4 חלקי 2, 2 שווה x. כשאומרים בתרגיל פונקציה יורד או עולה בקצב ממוצע של מדובר על קצב שיפוע קבוע, ולכן מתור גרף ישר. יש לי פה מחברת היסטוריה עם מלא ציורים של סופר סאייה, אז אין לי ממש מה להגיד על זה. אוקיי, נראה לי נסתפק במתמטיקה. אז כן, ספייסי קראפ, עניתי על האתגר שלך והצלחתי אותו, ודי הרסתי עכשיו את המחברת מתמטיקה שלי. אז כן, הנה, אוקיי, אז כן, הצלחתי עכשיו את האתגר שלך. וזהו, נראה לי, זה סוף הסרטון. מקווה שהצלחתי עם האתגר, ונתראה בסרטון הבא. יאללה ביי.